שלום לכולם, אני שמח שאתם פה, שיום העיון הזה יוצא. אנחנו מתחילים את הפאנל הראשון, ואני רוצה לפתוח ככה בשיר של משוררת בשם סברינה דריטה, החלמה. יש לי את כל מה שכתוב באיזשהו ספר, נטייה כרונית של התאבדות, חבלה עצמית, הפרעות אכילה, נטילת סיכונים, יחסים נצלניים. האם אפשר לסגור את הספר ולהתחיל לחיות? המשוררת מתמודדת בעצמה, מבקשת למצוא תקווה לחיים שמעבר להגדרות בה אחר אוהב ותופס אותה. כמו המשוררת, מטופלים בבריאות הנפש, מגיעים מיואשים, כואבים, סובלים, כך תרמקו לאולי, סובלים, עם תחושות של הרס ותוקפנות. חסרי אמונה, ואף על פי כן, כמוה, הם באים כדי למצוא תקווה, תחושת חיים, מרפא למכאוביהם ופצעיהם הנפשיים. בספרו מה זאת אהבה כותב יורם יובל, התקווה קשורה למוטיבציה. והיא בת בריתה הנאמנה של האהבה. התקווה העיקשת אינה זרה לנו ורובנו ממשיכים לאהוב גם נוכח קשיים, מכשולים וסכנות. מיטשל הגדיר תקווה כחיפוש אחר מרחב פסיכולוגי שבו העצמי יכול למצוא התחלה חדשה לקראת התעצבות והתגבשות. אנחנו מקיימים איזה מפגשי פורום במרפאה של קבוצות, ובמפגש האחרון שלנו במרפאה הפסיכיאטרית פה ברמב"ם, אלינו אני במטפלת נוספת במקרה של אחת המטופלות שלאחרונה עזבה קבוצה טיפולית, ותחושת האשמה שיש לנו על כך שאולי הכנסנו אותה לטיפול שלא נכון עבורה. אחת המטפלות האחרות בפורום אמרה לנו בתגובה, האמונה בתקווה לחיבור אנושי לא יכולה להיות טעות. והוסיף את מה שקורט אמר, שהתקווה מפיחה אש בגחלי התשוקה. בפאנל זה נתייחס למהי תופעת התקווה, כיצד היא מובנית בתוך הטיפול הקבוצתי, בתוך מפגש של יחסי החאות ואל מול הקשר שבין הקבוצה והמטפל. אני רוצה להזמין את דוקטור עידו פלג, פסיכיאטר ואנליטיקאי קבוצתי, עוזר מנהלת המרכז לבריאות הנפש מזור ומרצה ומחנך קליני בפקולטה לרפואה בטכניון, וגם את הגברת סמדר השוח, פסיכולוגית קלינית מומחית, מדריכה, פסיכואנליטיקאית, מנחה במכון תל אביב לפסיכואנליזה בת זמננו, ואנליטיקאית קבוצתית, חברה במכון הישראלי לאנליזה קבוצתית, חברת אופק ובעלת קליניקה בתל מונד, בספר בעריכתה עם אבי ברמן עומד לצאת בחודש הקרוב. הספר נקרא Sibling Relation and the Horizontal Axis in Theory and Practice. בבקשה. טוב, בוקר טוב עוד פעם. שומעים, נכון? מי שעובד במערכות בריאות הנפש יודע בגופו עד כמה אנחנו עסוקים באובדן דרך, ייאוש וחוסר אונים. המאמץ למצוא דרך החוצה מהמצוקה בתנאים שפעמים רבות אינם מספקים הוא מרכיב מרכזי בעבודה. פעמים רבות המטפל צריך לחפש עבור עצמו נקודת אחיזה בתוכו או בצוות, ואם אנחנו מצליחים לעזור למטופל, בוודאי מטופל מאושפז, לחוש שבב של תקווה, עשינו את הפסיעה הראשונה ואולי המשמעותית ביותר בדרך שעליו לעבור. אלא שאיך עושים את זה ומה זה אומר. העיסוק התרבותי בתקווה הוא רחב, הוא מגוון, ובכלל כך עיסוק בשאלה אם תקווה היא גורם מטעה ומעבר אשר משרת את ההכחשה, או תהליך שמאפשר השפעה מיטיבה על המציאות. התקווה עצמה עשויה להיות פסיבית, ציפייה לישועה, ואקטיבית, מובילה לפעולה, היא יכולה להיות פשטנית ותמימה, אבל גם מורכבת. אז מה היא בעצם תקווה? ארל הופר, שהוא פסיכואנליטיקאי ואנליטיקאי קבוצתי בפרק משנת 2003, לקח ממילון אוקספורד את הגדרת התקווה כ-desirous expectation, שאפשר לתרגם את זה אולי כציפייה משתוקקת. הוא מציין כי מדובר ביחס של אמון אופטימי בכך שציפיות אלה תתממשנה, אך נדרשים גם נחישות והתמדה כדי להשיגן. תקווה היא מערך של רגשות, תחושות והתנהגויות אשר מתייחסים אל עצמי ואל אחרים ומכוונת תמיד אל העתיד. הופר מנסה לאפיין תקווה בוגרת, והוא מציע כי זוהי הנכונות והיכולת להשתמש בדמיון כדי להתגבר על מכשולים למילול ציפיות אשר מכילות תשוקה. בעולם המקצועי שלנו אנחנו מדברים על היכולת לדמיין אפשרויות לשימוש יצירתי בחוויה הטראומטית עצמה, ובוודאי לדמיין דרכים להיחלץ ממנה. שימוש יצירתי שלא מתעלם מהמציאות,
אלא מעז להסתכל בפניה ולהשתמש בחומרים שהיא מביאה. נובע מכך שכשאנחנו באים להסתכל על הבנייה המשותפת של התקווה בקבוצה, אנחנו צריכים לבחון את היחסם של הקבוצה ושל המטפל אל העתיד, את יכולתם לדמיין בלי להתכחש למציאות, ואת מקומם של אלה בתוך תהליך ההריגה של מרקם קבוצתי חי. הפסיכואנליזה הקלאסית מעטה לעסוק ישירות בתקווה ובעתיד. החשש להתפס כלא מדעיים ואולי אפילו דתיים מביא לניסיון להתמקד רק במבט לאחור. התפיסה השלטת היא שחשיפת והבנת העבר תשחרר את האדם מהכבלים הלא מודעים שהעבר שם עליו, וכך תתחדש תנועה של צמיחה. החשיבה ההתייחסותית מציעה שני שינויים מרכזיים. אלה פותחים את הדלת לעיסוק חופשי יותר בעתיד, בהתחדשות ובתקווה. הראשון הוא המשגת העצמי בעזרת מטאפורות של זמן, בנוסף למטאפורות המרחביות כדוגמת התל הארכיאולוגי, אשר שימשו את הפסיכואנליזה קודם לכם. העצמי, מושג שמהותו חווייתית וסובייקטיבית, נתפס כמערכת ייצוגים ותחושות אשר משתנה על פני הזמן, כדוגמת הנהר הניתן לזיהוי ולמרות זאת וכידוע לא ניתן להיכנס אליו פעמיים. מיטשל, ברומברג ואחרים מדברים על כך שלאדם ריבוי מצבי עצמי שונה ביניהם. יש חשיבות רבה למידת הגמישות והרציפות בתנועה הזו, למידת ההשפעה שהאדם חש שיש לו על התנועה הזו ולמידת התאמתה לתפיסות הסביבה. פתולוגיה מנוסחת על ידי התנועה ההתייחסותית כקיטועים בזרימה הזו, דיסוציאציה בולטת של מצבי העצמי זה מזה. השינוי המרכזי השני הוא המקום שניתן להשפעת הסובייקטיביות של המטפל על התהליך הטיפולי והמטופל, או במילים אחרות, התפיסה של תהליך הטיפול כהבניה משותפת של המטפל והמטופל במפגש הייחודי שלהם. שני שינויים אלה מולידים תפיסה של תהליך הטיפול כתנועה יחד על ציר הזמן. אם תרצו, מחול משותף, נגינה משותפת, אשר הולכת ונבנית ומשנה צורה מרגע לרגע. המתח בין צורות בסיסיות של היצירה המוזיקלית אשר חוזרות על עצמן, לבין ההשתנות שמתחוללת בתוכן, הוא לב העניין, או אם תרצו, חזרה על מקצבים או נושאים מוזיקליים, אפילו פזמון של שיר, שנותנים תחושת חזרה מוכרת לבית ומכינים את הקרקע לנושא חדש, הרמוניה חדשה וחוזר חלילה. זהו המתח אשר מוזכר לידי הופמן בספרו ריטואל וספונטניות בפסיכואנליזה, חוויות של ספונטניות, חיות והתחדשות, השפעה ואותנטיות, קשורות ונובעות מהתנועה במחול המשותף הזה. דניאל סטרן וקבוצת בוסטון שלו מתארים את התנועה הזאת במושגים שלהם רגעי מפגש, moments of meeting, ומותאמות, fittedness ו-unfittedness. אלה רגעי C שבהם המשתתפים באינטראקציה הורי ילד או מטפל מטופל, מכווננים אחד לשני בצורה מיטבית וחשים מובנים. ההופעה של רגעים האלה מבססת תחושות ביטחון ולמידה מובלעת איך להיות עם אחרים. עם זאת, רוב הזמן, המשתתפים לא מכווננים זה לזה, והם מגששים אחרי רגעי המותאמות. במילים אחרות, התנועה הזו בין מותאמות לחוסר מותאמות חיונית כדי שיתפתחו דרכים חדשות להיות ביחד. סליגמן, במאמר משנת 2013 ב-Psychoanalytic Dialogues, מציע שכאשר ההורה או המטפל מכווננן אל הילד ומגיב מתוך מכווננות זו, הילד לומד לזהות את ההשפעה שלו על ההורה. יותר מזה, באינטראקציה נמשכת הוא לומד שההשפעה שלו על ההורה משתנה מרגע לרגע. למעשה, זו בנייה של התחושה וההבנה שקיים זמן שנקרא עתיד ושיש אפשרות להשפיע עליו. סליגמן מציע שתי צורות של פתולוגיה אשר קשורות לחוויית הזמן. הפרעות של בו זמניות, סימולטניטי, שכיחות אחרי מצבים טראומטיים. אלה מצבים שבהם ההפרדה בין העבר לבין ההווה נפגעת, ולכן העבר חוזר וחודר לתוך ההווה כל הזמן. תחשבו נגיד על תסמונת פוסט-טראומטית, שכל הזמן הטראומה חוזרת פנימה עוד פעם ועוד פעם. יותר מזה, החוויה הזאת, הטראומה נגיד, מושלכת לעבר העתיד עם ציפייה שהיא תחזור בו שוב ושוב. זו למעשה התפיסה הקלאסית המוצגת על ידי פרויד, כן, שהעבר חודר לתוך ההווה, לתוך הטרנספרנס וכו'. סליגמן מוסיף לנו את מה שהוא קורא לו הפרעה של רציפות, subsequency, שהיא נובעת מגדילה עם דמות מטפלת שלא מגיבה. ילד כזה לא זוכה בכלל להכיר את השפעתו על ההורים ועל אחרים.
היכולת שלו לצפות לעתיד או לחוש את האפשרויות שתמונות בו פגועה, וחוויית הקיום שלו תכיל מלכתחילה תחושה של חוסר תוחלת, שום דבר לא באמת משנה ודברים לא יכולים להשתנות. אני חושב שאנחנו מכירים הרבה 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 מטופלים כאלה. כולנו, אני חושב, מתמודדים עם החוויה הזאת כשאנחנו עובדים איתם. כן? כזכור, ביום הזה ובהרצאה הזו אנחנו עוסקים בהופעת התקווה, בפתיחת ערוצים אל העתיד ותחושה של השפעה בתוכו. ברוח דומה, במאמר שגם הוא מ-2016, אירון ואטלס מנסים לנסח את תפקידו של המטפל בבנייה המשותפת של פרספקטיבה עתידית בתוך הטיפול. לשם כך, הם מרחיבים את התיאור של תופעת האנאקטמנט. מקובל לראות אנאקטמנט כביטוי בפעולה בתוך החדר של חוויה רגשית לא מנוסחת מהעבר, תוצר של הבנייה משותפת על ידי המטפל והמטופל, של הצירוף הייחודי שלהם, שמהווה הזדמנות לנסח את מה שלא נוסח ולשלב אותו בתוך חוויית העצמי. אטלס ואירון מציעים לראות באנאקטמנט גם הבניות וגם חזרות, במובן של ריהרסל, כן, של תיאטרון או של תזמורת, של אפשרויות עתידיות ביחסים הנרקמים עם האחרים. אין צורך לפרש את התופעות האלה, משום שעצם הופעתן מחזקת את תחושת הסוכנות, agency, של המטופל, והופכת את חווייתו מחוויה פסיבית של התמודדות עם גורל שנגזר עליו, לחוויה של השפעה, מטרה וייעוד בחייו, והם כותבים יפה, מ-fatedness לדסטיני, אני לא בדיוק ידעתי איך לתרגם את זה לעברית. איך? גורל ויעוד. תודה. אוקיי. עד עכשיו ניסחנו את האפשרות לייצר אופק עתידי ותחושת סוכנות בתוכו. נדמה כי לא די בכך כדי לחוש תקווה, ונחוץ גם ערורה של תחושת חיות. אנה אלוורז מרבה לעסוק בנושא הזה סביב עבודה עם מטופלים אוטיסטיים, פסיכוטיים או דיכאוניים. היא מזמינה את המטפלים לקחת חלק אקטיבי בעבודה עם מטופלים אשר נושאים חוויית ריקות פנימית וצמצום רגשי, לקרוא להם ולעורר אותם לחוש חיות, מה שהיא קוראת לו ויטליזיישן. שוורץ קוני, במאמר שיצא לפני 4 שנים גם כן בדיאלוג, מחברת בין הרעיון של אנאקטמנט כהבנייה משותפת של אופק עתידי ובין הרעיונות של אנה אלוורז. היא מציעה כי אנאקטמנט יכול לשמש כאינטראקציה מחיה, היא קוראת לזה ויטליזינג אנאקטמנט. אינטראקציה אשר כוללת בתוכה, אני מצטט, רגשות גולמיים של אהבה, שמחה ותקווה. המפגש עם דמות המטפל כדמות מגיבה, חיה ומחיה, מאפשר לאכלס עולם פנימי מרוקן. הגילוי של חציוניותה בשלב מאוחר יותר, כן, של אותה דמות, גם יאפשר פרידה ממנה והזנה נוספת. מעניין בהקשר הזה לציין את הרעיונות של סטיבן מיטשל על אותנטיות, כמצב חווייתי אשר נובע מהתאמה בין התחושות הפנימיות של אדם להקשר הבין אישי שבו הוא נמצא ברגע שבו הוא פועל מתוך עצמו באופן ספונטני ומרגיש את סוכנותו. זאת אומרת, אותנטיות היא לא בהכרח הרגשה שנובעת ממני, אלא הרגשה שתלויה בסיטואציה ובקשר עם האנשים סביב באותו זמן. בואו נלך לקבוצה. פוקס מציע לראות בקבוצה רשת תקשורת. רשת שבה כל פרט הוא צומת. קבוצה שמתפקדת באופן מיטבי, קבוצה שבה קיימת תקשורת ספונטנית ומגוונת, אשר זורמת לכל הכיוונים ומשלבת את מרב הפרטים בתוכה. פוקס תובע מונח שנקרא אימון האגו בפעולה, Ego Training in Action, אשר מתייחס באופן ברור אל האפשרויות להתחדשות וחוויית ההשפעה על אחרים, בדיוק ברוח שעליה דיברנו קודם. הצעתו היא, ואני מביא באנגלית בגלל משחק המילים שבתוכה, היא ש-the group provides a stage for actions, reactions and interactions within the therapeutic situation, which are denied to the psychoanalytic patient on the couch, and in which the ego is activated and reformed. הקבוצה עם כך מספקת הזדמנויות לאינטראקציות מילוליות ולא מילוליות, ובכללן גם אירועי אנאקטמנט, שחלקם, כפי שהצענו, מכוונים גם אל העתיד. בדומה לטיפול האישי, קיים בקבוצה ממד אסימטרי, שהוא יחסי המטפל עם הקבוצה והפרטים שבתוכה. מידך, בקבוצה טיפולית, קיים גם ממד סימטרי, רב פנים,
והוא האינטראקציה בין המטופלים עצמם. החופש באינטראקציה הזו גדול מהחופש שביחסים בין המטפל למטופל, ולכן הקבוצה מהווה הזדמנות להתנסויות שטיפול פרטני לא מאפשר. זה כולל אפשרות להיווכח בהשפעה על מספר אנשים או על הקבוצה עצמה, ולזכות מהם לתגובה באופן אשר יכול ליצור תחושת סוכנות ואופק קדימה. זוכרים שדיברנו על הילד שגדל עם מורה שלא מגיב? אז הנה, בקבוצה יש לנו הזדמנות לייצר אינטראקציה שבה יש תגובה ולהיווכח בה. זו גם הזדמנות באותה מידה ללמוד להיות קשוב, עטיון, לאחר ולחוות את המכווננות אליו. אם כך חזרנו אל סטרן, אל התנועה בין רגעי מפגש ומותאמות לרגעי אי התאמה וחיפוש לא מכוונן. הוסיף רק שמטאפורה מרכזית לקבוצה באנליזה הקבוצתית היא התזמורת. מטאפורה אשר ממחישה היטב את התנועה בין צלילות לצרימה, בין מקצבים וסולמות שונים ובין צבעיהם השונים של כלי הנגינה. עם ההמשגות האלה ביד אני אנסה לעסוק בבניית התקווה בקבוצה בעזרת 3 דוגמאות מתוך העבודה הקלינית במרכז לבריאות הנפש מזור. אז דוגמה ראשונה. מדובר בקבוצה דינמית אשר מתקיימת פעמיים בשבוע ביחידה לאשפוז יום. לקבוצה שני מנחים, זה גם הזדמנות להגיד תודה לתמי גליקמן שהנחתה את הקבוצה והיא נמצאת פה. הקבוצה נפתחת בשתיקה ארוכה. שאול, בחור מופנה מאוד שממעט לדבר, פותח. הוא מספר לקבוצה איך הוא ושני חברים נוספים השתוללו כמו משוגעים ליד גדר בית החולים, כשאנשים שעמדו מחוץ לבית החולים הסתכלו עליהם. יש לנו במזור גדר פתוחה שרואים דרכה את הים, אפשר להסתכל על כולם ואפשר גם לראות אותנו. הוא אומר, שאול, הם חשבו שאנחנו חולי נפש, והוא מתגלגל מצחוק. כל הקבוצה, כולל המנחים, מתחילה לצחוק. הרגע מורגש כרגע מלא חיים והמשתתפים מרגישים מחוברים אחד לשני. בה בעת הרגע הזה מורגש גם כרגע של התפרעות, אולי אפילו התפרעות מוגזמת. כשהצחוק דואך, שאול אומר שהוא קצת מתבייש. אולי הוא הגזים בהתנהגות והצחוק שלו, ועכשיו אחרים לא ירצו להיות איתו. בדרך כלל אני לא מתנהג ככה, הוא אומר. שוב מסתררת שתיקה, די ארוכה, עד שדלית פותחת. דלית היא אישה בשנות ה-20 שלה, שמנסה להתמודד עם התנהגויות מיניות הרסניות. היא מתביישת בעצמה ובהתנהגות שלה, ולכן ממעטת לדבר בקבוצה. אני רוצה לראות אם אני אצליח לדבר כאן, בייחוד אחרי צחוק כזה, היא אומרת. היא מספרת לקבוצה איך חברה קרובה שלה נתקע את הקשר וכמה זה כאב לה. שרה, אישה צעירה גם היא, מספרת כמה קשה לה כשמישהו או מישהי רוצה להיות חבר שלה, והיא עצמה לא רוצה. זה קורה לי הרבה, היא אומרת, ובגלל זה אני משתדלת לא להתקרב לאנשים. המנחה מזכיר שכאן בקבוצה היו רגעים שבהם חברים דחו אחד את השני, זה היה קשה. סמירה, משתתפת אחרת, אומרת לדלית שהיא הרגישה שדלית דחתה אותה בפגישה שקדמה לפגישה המתוארת. דלית עונה לסמירה ואומרת שהיא יודעת שסמירה נפגעה ממנה בעבר. אבל היא מוסיפה, בפגישה הקודמת כשזה קרה צעקת עליי ואיימת שתרביצי לי וזה היה מוגזם. עכשיו את מדברת בצורה אחרת ואני יכולה להקשיב לך. סמירה אומרת שהיא עומדת להשתחרר בקרוב והיא מרגישה שהיא השתנתה. אברהם, גבר בשנות ה-20, ביישן בצורה קיצונית, שמתקשה להתמודד עם דחפים מיניים שמתעוררים בו, אומר שהוא מעדיף ללכת לנערות ליווי מאשר ליצור קשרים עם נשים. אם אני משלם, אומר, אני יכול לעשות מה שאני רוצה ואני לא צריך להתמודד עם התגובות שלהן כלפיי. לקבוצה שיש בה מספר נשים שנוצלו מינית בעבר, קשה לשמוע אותו. למרות זאת, כולם מקשיבים לו בסבלנות, ואף אחד לא מגיב בצורה שמבטאת תחושת דחייה כלפיו. כשהפגישה מגיעה לסיומה, דלית אומרת שהיא גאה בעצמה שהיא דיברה היום, בייחוד אחרי הצחוק שהיה בתחילת הפגישה. אז בואו ככה כמה מילים על הדוגמה הזאת. הפגישה התחילה בשתיקה ארוכה, שאחריה שאול התחיל דיאלוג. בדבריו הוא תיאר רגע של הצגה בפני קהל נורמלי, במרכאות כמובן. רגע אנאקטמנט משחקי ומלא חיות שמחזיק בתוכו גם את הדברים הקשים ביותר לאותם מטופלים. הכאב הנפשי, הבושה והדחייה שהם חווים בחיים שלהם,
וגם את ההתרסה בפני החברה והתשוקה לחוש חופשיים, מלאי חיים וכמובן מקובלים. מה היינו עושים אם לא הייתה גדר שקופה החוצה שמאפשרת על פניה את האינטראקציה עם הבחוץ בצורה כזו? כששאול מספר עליה, הצגה מול הגדר משוחזרת כאנאקטמנט בתוך הקבוצה, בפני הקבוצה והמנחים שהם לכאורה מייצגי הנורמליות. בכלל כך, אותם כאב, תשוקת חיים וחופש והתרסה. הצחוק שמתעורר מחבר את כולם ומייצר תחושת קבלה. זהו רגע של מפגש, שיזם משתתף סגור מאוד, שעזר אומץ להראות לקבוצה פן אחר שלו, שמח והומוריסטי, ויצר כך הזדמנות להרגיש את הסוכנות שלו ואת יכולתו להשפיע על הקבוצה. עם זאת, רגע לאחר מכן מתעורר בשאול רגש בושה, אשר קשור לתחושה שהצחוק היה מופרז. בדיבור על הבושה והפחד מדחייה, שאול מתחיל תנועה שלו ושל הקבוצה, שיוצאת מאזור של מותאמות ושל מפגש לאזור של אי מותאמות. הוא לא יודע מה תהיה התגובה, ואכן דבריו מובילים לשתיקה. כעת, אחרי השתיקה, דלית מתחילה שוב תנועה. היא יודעת שהקול שלה עלול להיות לא מסונכרן עם הצחוק שהיה רגע קודם. אבל היא מעיזה. ונדמה שמה שעוזר לה לאזור אומץ הוא תחושת החיבור שהייתה כשהקבוצה צחקה יחד, וגם זה שהיא הייתה עדה להעזה של שאול והדיבור שלו על בושה. נושא שפתח כמובן את הדלת לעסוק בנושא של הדחייה. באופן שחדש לעצמה, דלית מצליחה להשפיע באופן קונסטרוקטיבי על הקבוצה כולה, ולניע את מצב העצמי של הקבוצה, שנע כעת ממבוכה והתכנסות של הפרטים לתוך עצמם, לעבר מכווננות הדדית והתבוננות. דבר זה ניכר בדיאלוגים אשר מתפתחים אודות חוויה דחייה מחוץ לקבוצה, ובהמשך, באופן אותנטי, על חוויה דחייה בתוך הקבוצה עצמה. דיבור זה, אשר מכיל בתוכו אמפתיה ונכונות לדבר על דברים קשים, מכין את הקרקע לתנועה של אברהם. אברהם מספר וחושף את עצמו בצורה פרובוקטיבית, ובכל זאת הקבוצה מקשיבה לו בצורה אמפתית. תאמינו לי, זה היה מאוד מאוד פרובוקטיבי. קל לחשוב על דבריו של אברהם, על הליכתו לזונות כאנאקטמן של פנטזיות שנאה לנשים, שהוא בדיסוציאציה מהן, ושל חשש להיות מודר מהקבוצה שמחוברת כל כך. אבל אפשר גם לראות את דבריו כמבטאים משאלה להתקבל. משאלה שהקבוצה מגיבה אליה באופן לא מודע, בכך שהיא נשארת קשובה למרות התכנים שהוא מעלה. למה אני חושב שהפגישה הזאת מבטאת את לידתה של תקווה? התשובה נמצאת לדעתי באותם רגעים אשר חוזרים על עצמם, בהם המשתתפים מגלים את יכולתם ליזום, לקחת סיכון להיות לא מותאמים, ואת השפעתם על הקבוצה והאחרים. השפעה שאולי דמיינו אותה, אבל היא שונה ממה שציפו לו. דלית מבטאת זאת היטב בסוף הפגישה, כשהיא אומרת שהיא גאה בעצמה על כך שהיא דיברה, בייחוד אחרי הצחוק שהיה בהתחלה. היא מכירה בכך שיש לה סוכנות והשפעה, יכולת לעמוד בסטרס ולהשפיע השפעה חיובית, יכולת שלא עמדה לרשותה קודם לכן. בדבריה האלה היא מבטאת גם את קולם של האחרים בחדר, וצריך לומר שבאמת דלית הצליחה מאוד בתהליך השיקום שעברה לאחר מכן. כמובן השמות הם בדויים וקצת קצת שנינו פרטים. דוגמה שנייה, דנה לוחסן דן, הוא בחורה צעירה עם ג'נדר דיספוריה, אשר החליטה לשנות את המגדר לגבר, אבל טרם עבר את התהליכים הביולוגיים. הוא ביקש שיקראו לו דן, על אף שמראהו וכל תנועתו נשיים לחלוטין. לצוות, צוות מגוון מאוד, היה קשה. לא רק בגלל הדעות השונות באשר לסוגיות מגדריות ושינוי מגדר, אלא גם בגלל התעתוע התפיסתי להתייחס לאדם שנראה כמו אישה כאל גבר. הרוחות במחלקה סערו מאוד. היו אנשי צוות שהתקוממו על הדרישה לקרוא לו דן, והיו כאלה שמצאו פתרון לא להשתמש בגוף ראשון ובהטיית הפועל. לומר, למשל, צריך לקום, צריך להביא, והיו אנשי צוות שדרשו התנהגות נאורה. לשיטתם, לא ייתכן שבצוות מחלקה פסיכיאטרית לא תהיה אחידות בהבנה לנושא הזה, ושתביא לכך שאם המטופל רואה את עצמו כגבר, כולם חייבים להתייחס אליו ככה. הנושא השפיע כמובן גם על המטופלים, היה באוויר וחולל מהומות, חולל הרבה מהומות. בסופו של דבר באספת מחלקה, אספה שבה משתתפים כל המטופלים וכל הצוות, לקראת שחרורו של דן, מישהו מהמטופלים העלה את הביקורת על כך שפונים אל דן בלשון נקבה, כאשר דן רואה את עצמו כזכר. בין המטופלים לבין הצוות היו חילופי דעות בתוך הקבוצה, כיצד נכון לפנות במחלקה פסיכיאטרית לאדם כזה, ומה המשמעות שלהם. בסופו של דבר, דן עצמו אמר שהוא מבין
שלא ייתכן שכולם יוכלו לקבל את בקשתו. מבחינתו, העובדה שהוא רואה את המאמץ שנעשה למצוא פתרון, להיות קשוב לו, את הנכונות לדיאלוג סביב הבקשה, היא משמעותית ביותר. בייחוד כשמדובר במערכת היררכית שבה הצוות דומיננטי יותר ויש חוקים מוכתבים. ייתכן שזה הרבה יותר הוא אומר ממה שהוא יפגוש כשישתחרר מהמחלקה. וכך, הוא חש תמיכה מעצם המאמץ לקדם את הדיבור הזה, ומידך מתכונן בעזרת הקבוצה להתמודדות שתהיה לו. זו אגב דוגמה יפה מאוד כמה נכון וצריך להסתכל על המחלקה כולה כקבוצה, ולא רק על הקבוצות שיש בתוכה. זה מרחב קבוצתי שהמטופלים חיים בו כל הזמן, למעשה גם הצוות חי בו כל הזמן, ואני צריך לומר שלא פעם שמעתי מטופלים שהחלק הכי משמעותי באשפוז היה השיחה בלילה במיטה עם השותף או השותפה לחדר. חשוב לדעת את זה, ויש לנו תפקיד מאוד מאוד חשוב בלייצר אווירה שמאפשרת את השיחות הפרטיות האלה שמתקיימות בלעדינו. אוקיי, אז עוד פעם דיון. הדוגמה הזו ממחישה את כוחה של הקבוצה לחבר בנושאים של זהות אישית, נושאים קבוצתיים ונושאים חברתיים רחבים יותר. הסיטואציה הקבוצתית מאפשרת להציג אותם ולעסוק בשלושתם בה בעת. הקבוצה מייצרת בתוכה שחזור של הבעיה איתה מגיע המטופל, פוטנציאלית, בדומה לסביבה שממנה הוא הגיע, היא עלולה להיות טראומטית עבורו. סביר להניח שהמטופל מגיע לאשפוז במצוקה. הוא לא היה מעולם במחלקה פסיכיאטרית, הוא לא באמת יודע למה לצפות, אבל מן הסתם הוא מקווה שיש שם משהו מקבל ומרפא, שיעזור לו להיאבק במשאלות לוותר על החיים. במחלקה, בוודאי בקרב הצוות, מתקיים מאבק על ההתמודדות עם הסוגיה. מאבק שמשחזר גם הוא תהליכים חברתיים, ומבטא את המשאלות העמוקות של המשתתפים בו לגבי האופן שבו צריכה להיות החברה. את התקווה של חלקם לבנות חברה ופתוחה יותר בעיניהם, ומולם אחרים שחוששים מאובדן המקום המוכר להם והסדר שבו, דבר שעלול להיות מטלטל. צוות המחלקה והמטופלים שבתוכה פורסים מול המטופל שהגיע סגור בתוך עצמו את העולם. הוא לא צריך לדמיין. האפשרויות מוצגות בפניו על ידי האחרים. מדמיינים בשבילו, נאבקים בשבילו, פותחים בפניו אפשרות להיווכח שדברים יכולים להיות אחרת ממה שהוא פגש עד עכשיו. ועם זאת, אולי לא בדיוק כמו שהוא קיווה. בספרו התקווה ופחד בפסיכואנליזה, מיטשל מדבר על המסע ומתן שמתקיים סביב התקווה. כל אחד מהמשתתפים, הוא אומר, המטפל והמטופל, מגיע אל החדר עם תקוותיו ופחתיו. במהלך הטיפול, כל אחד מהם יצטרך לוותר על מה שקיווה לו בהתחלה, ולבנות תקווה אחרת, מותאמת יותר למתיאות, לסיטואציה הייחודית שנבנתה בתוך החדר. הדוגמה שתיארתי כעת ממחישה היטב את המסע ומתן הזה. המטופל איננו פוגש קבלה מוחלטת או מושלמת. הוא פוגש חיפוש של דרך יצירתית שאינו מתעלם מהמציאות, ואשר יוצר פתרונות אשר תואמים את העולם. המטפלים צריכים לנוע מתפיסת עולמם וציפיותיהם הקודמות, ועימם המטופלים ודן עצמו. זהו השימוש היצירתי בתהליך הטראומטי שאודותיו הופר מדבר. אני מבקש לסיים בדוגמה נוספת, ושל מיעוט הזמן, לא אדון בה, אבל נדמה לי שהיא מדברת בזכות עצמה, וזה שוב דוגמה מהיחידה לאשפוז יום במזור, דוגמה ישנה, אפילו זקנה, אבל יפה. מדובר בקבוצת קהילה אשר מתקיימת אחת לשבוע ביחידת יום שעובדת כמיליה טיפולי. בקבוצה הזו משתתפים כל המטופלים וכל אנשי הצוות. שני משתתפים משמעותיים עזבו את הקבוצה זה עתה, והקבוצה מנסה להתארגן מחדש. הקבוצה הונחתה על ידי. דלית, שאותה הזכרתי בדוגמה הראשונה, מספרת לקבוצה שהייתה לה פגישה איתי, שאני הייתי גם הרופא שלה, באותו בוקר. אני שאלתי אותה, היא אומרת, האם יכול להיות שיש דברים אצלה שהשתנו כך, שהיא כבר לא יכולה לחזור לאחור, למצב שהיה לפני האשפוז. היא אומרת בקבוצה, זה הכניס אותי לאי שקט. אני חושבת הרבה על דרכים לפגוע בעצמי, ואני לא רוצה לוותר. היא מביעה חשש, שמא היא לא תכיר את עצמה אם היא תשתנה. חברים אחרים מספרים על הרצון שלהם להאמין שהקבוצה הזו, הצוות הזה, יכולים להביא לשינוי בחיים שלהם. הם יודעים טוב מאוד מה ההתנהגות הרסנית, והרצון של דלית לפגוע בעצמה מפחיד אותם. עולות בקבוצה אסוציאציות למשברים פסיכוטיים שאנשים בקבוצה עברו, זיכרונות מהמשברים האלה מובאים אל תוך החדר, והמטופלים שואלים האם הקבוצה היא מקום בטוח לדון בהם.
מספר משתתפים מביעים פחד שעצם הדיבור על הזיכרונות האלה יערער גם את הקבוצה וגם אותם. שרה, שגם אותה הזכרנו קודם, אומרת שהקשיחה הזאת מזכירה למשחק שנקרא ג'נגה, בטח אתם מכירים או חלק מכם, שבו המשתתפים בונים מגדל מקוביות עץ קטנות. לאחר מכן בתורות, כל אחד צריך למשוך קובייה מתוך המגדל בלי שהמגדל ייפול. דלית אומרת שהיא אוהבת את הרגע שבו המגדל נופל. היא אפילו מנסה לגרום לזה. אלי מדבר על המאמץ שנדרש ממנו כדי לגלות איזו קובייה כדאי למשוך. מדבר על הזהירות שנדרשת. שירלי אומרת שהוצאת הקובייה עושה שיהיה יותר מקום בתוך המגדל. שרה אומרת שאפשר לבנות מגדל יותר ויותר גבוה אם שמים למעלה את הקוביות שהוציאו. ואז אלי אומר שאם המגדל נבנה ונהרס מספר פעמים, כל מי שהשתתף במשחק יודע טוב יותר איך לבנות אותו מהר יותר ויציב יותר. רות מספרת איך דווקא הסיפוק מזה שהצליחה לבנות מגדל יציב, שלא התפרק כשמשכו ממנו קוביות, גורם לה לחשוש לגעת בו עוד ולהמשיך את המשחק. כל הכיף הולך. שרה אומרת שבמצבים האלה אפשר להשאיר את המגדל שעומד בלי לגעת בו. במקום זה אפשר לבנות מגדל חדש לידו. לא צריך להרוס. הפגישה מסתיימת בהצעה של דלית לכל הקבוצה לבוא לשחק יחד בזמן ההפסקה. השיחה כולה מלאה חיים, המשתתפים צוחקים, ויש תחושה של חיבור עמוק ביניהם וחופש לומר כל מה שעובר בראשם. תודה.